בתוך כך הסתכלו, והנה הוא עיוור. אז פתאום שני הילדים האלה מסתכלים, אומרים, תראה, הקבצן הזה שנתן לנו לאכול, הוא בכלל עיוור. והיה אצלם פלא, מאחר שהוא עיוור, איך הוא יודע ללך? זאת אומרת, אם הוא עיוור, איך הוא בכלל יודע ללכת? איך הוא הולך בים אם הוא עיוור? ובאמת הוא חידוש מה שהאחר שלהם זאת, כי עדיין היו בנים קטנים, רק כשהיו בנים חכמים, והיה פלא אצלם כנ"ל. מה הכוונה פה בסיפור? בתוך כך, תוך כדי שהם באינטראקציה עם הקבצן הזה, תוך כדי שהבן אדם נמצא באינטראקציה עם השכל של האחדות, שהוא עדיין חושב שהוא קבצן, פתאום הסתכלו, בוא נבין מה זה השכל הזה? מה הוא רוצה? מה הוא אומר? ופתאום הסתכלו, והנה הוא עיוור. ואז פתאום אומר, רגע, הוא עיוור. מה הכוונה עיוור? עיוור, זאת אומרת, אם קודם חשבו שהוא קבצן, עכשיו הם עוד חושבים שהוא קבצן עיוור. כאילו אם קודם הוא היה נחות ביניהם, עכשיו בכלל הוא עוד יותר נחות. למה הוא עוד יותר נחות? הוא קבצן עיוור. מה הכוונה עיוור? עיוור זה אחד שלא רואה. הוא לא רואה, הוא לא מבין שום דבר. אומרים, הבן אדם הזה לא מבין כלום. אין לו שום הבנה, הוא מלא סתירות, לא מבין את עצמו. מסבך, הופך, אין לו שום דעה משל עצמו. אומר שמה שהוא אומר זה לא נכון. הבן אדם עיוור לגמרי, לא מבין שום דבר הבן אדם. שום דבר הוא לא מבין. זה נקרא קבצן עיוור. עיוור הכוונה, בעל חוסר יכולת התמצאות. אין לו יכולת התמצאות, הוא לא מבין. מה, הוא לא מבין? אנחנו פה נלחמים ומתווכחים. מי יהיה? זה יהיה? זה יהיה? והוא אומר, עזוב, זה לא משנה בכלל. מה זה משנה? כך הוא קרא מתם. הוא לא מבין, הבן אדם הזה לא מבין, הבן אדם הזה עיוור, הוא לא רואה. הוא לא רואה, אין לו רגישות, הוא לא מבין. הוא כנראה משהו נדפק לו בראש, הוא לא, הבן אדם הזה עיוור, והיה אצלם פלא, אחר שהוא עיוור, איך הוא יודע ללך? זאת אומרת שכביכול, לא רק שם חסרות שהוא קבצן, שם חסרות שהוא קבצן עיוור, הוא הבן אדם הזה בכלל לא מבין שום דבר. ואז זה עדיין פלא, רגע, מאחר שהוא עיוור, איך הוא יודע ללך? אז אם הוא עיוור, אז איך הוא בכלל בא לכאן? איך הוא בכלל נתן לנו לכם? איך? איך הוא נתן לכם? כי הוא באמת לא מבין שום דבר, אז איך זה פתאום, אז איך זה שיש לו כל מיני עצות שעובדות לנו? איך זה פתאום שיש לו לחם שעובד לנו? איך זה עובד? ובאמת, כי רבי נחמן אומר, שרבי נחמן אומר משהו מעניין, רבי נחמן אומר שאנשים חושבים שככל שהצדיק גדול יותר במעלה, כך הוא פחות מבין בענייני העולם. אנשים חושבים שהצדיק, הוא מאוד רוחני, הוא מאוד לא קשור כביכול לענייני העולם, אז הוא לא מבין שום דבר במה שקורה פה בעולם. ורבי נחמן אומר, לא. ככל שהצדיק הוא יותר גדול, ככה בעצם הוא מבין עוד יותר בענייני העולם הזה. זאת אומרת, ככל שהאדם יותר עיוור מענייני העולם, ככל שהוא מסתכל, כך הוא בעצם מסתכל על הדברים יותר מבחוץ, אז הוא מבין עוד יותר טוב את ענייני העולם. זה כאילו בהפוך. זאת אומרת, ככל שהוא כביכול לא מחובר, כך הוא בעצם מבין עוד יותר את ענייני העולם. וכמובן שזה תלוי. זה תלוי אם הוא צדיק אמיתי או לא. כי אם הוא לא צדיק אמיתי, זאת אומרת, אם הוא לא חכם אמיתי, אז הוא רק רחוק מהעולם, אבל הוא לא מבין את העולם. כי הוא עדיין בניגוד אינטרסים עם העולם. מבחינתו יש אחדות ונפרדות. הוא כל היום בורח מעולם, כמו אנשים רוחניקים, שהם רק בורחים מהעולם, הם לא מבינים שום דבר בענייני העולם. נגיד הרבה אנשים רוחניים, תגיד לו, בוא תעשה ביזנס, הוא לא מבין. בוא תעשה איזה משהו בפיזיקה, הוא לא מבין. בוא תעשה איזה משהו, הוא לא מבין. הוא מבין ברוחניות שלו, במנטרות שלו, בשיגונות שלו, בלבלבל את המוח, במדיטציות. הוא מבין בלהסביר לך למה מה שאתה עושה זה לא טוב, וזה הוא מבין. אבל בענייני העולם, האם הוא גם מבין את השכל של העולם? וזה הוא לא מבין. אבל הצדיק האמיתי, הוא נמצא מחוץ לתמונה, הוא מכיל בתוכו את הכל. אין אצלו הבדל בין גשמיות לרוחניות. מה ההבדל? אין שום הבדל. כל מה שקיים זה רק גשמיות, וכל הגשמיות היא רק רוחנית. זה אחד, אין בכלל הבדל בין גשמיות לרוחניות, ולכן הוא מבין את כל התהליכים של ענייני העולם, בדיוק כמו שהוא מבין את כל התהליכים הרוחניים, כי זה אותו דבר, מה ההבדל בכלל? אין שום הבדל. והיה אצלם פלא, מאחר שהוא עיוור, איך הוא יודע ללכת? זאת אומרת, מאחר שהוא עיוור, איך בעצם הוא יודע ללכת? איך בכלל הוא נותן לנו עצות? ובאמת, רבי נחמן אומר, הוא חידוש מה שהיה קשה להם זאת. רבי נחמן פה מפרגן, אומר, זה באמת היה חידוש. כי בעצם פה קלטו,
כי הם עדיין היו קטנים, אבל הם היו חכמים, והיה פלט סמכנת, כי הם קלטו רגע, למרות שנדמה לנו שהוא קבצן ושהוא עיוור, אף על פי כן כנראה שהוא לא באמת עיוור. כי הם קלטו את העניין, נכון שהסתכלו והנה הוא עיוור, ברור שהוא עיוור. אבל אף על פי כן הם ידעו שבתוכם עליהם התנוצצות, למרות שאנחנו חושבים שהוא עיוור, אבל יש פה משהו שהוא לא באמת באמת עיוור, כן? כי עובדה שהוא יודע ללכת. עכשיו אם עוד לא... והיה פלץ, עדיין לא הבינו מה קורה כאן. מצד אחד הוא נראה לנו חכם, מצד אחד הוא נראה לנו טיפש, מצד אחד הוא נראה עיוור, הוא לא מבין שום דבר, הוא לא פה, הוא לא שם, מצד שני, אבל הוא כן אומר דברים מעניינים, כאילו משהו פה לא מסתדר. היה עצמם פלא. כי אם הם היו חכמים, הם היו מבינים שהוא לא עיוור. כפי שבהמשך הסיפור אומר להם, אתם חושבים שאני עיוור? אני לא עיוור בכלל, כן? אבל הם היו עדיין קטנים, אז הם לא הבינו שהוא בכלל לא עיוור, ושהוא יכול להוליך אותם ולהוביל אותם, ועוד לא הבינו את הדבר הזה. מה עצמם פלא? וברחם, זה הבטלר העיוור, שיהיו כמותו, ואז הקבצן העיוור אמר להם, אתם יודעים, אני מאחל לכם, אני מאחל לכם שתהיו כמוני, שיהיו זקנים כמותו. רבי נחמן פה מכניס את הנושא של הזקנים, כי הקבצנים האלה גם היו זקנים. מה המהות של הזקנים? להיות זקן זה לא טוב, אבל יש זקן אחד שזה טוב. הזקן הזה קוראים לו עתיק הסתימה. מה זה נקרא זקן של עתיק הסתימה? זקן של עתיק הסתימה, הכוונה להיות נצחי. מה זה זקן? זקן הכוונה הוא יותר זקן מהזמן. הזמן הוא אינסופי. ומה שיש לפני הזמן הוא עוד יותר זקן ממנו, כן? הזקן אמר, הקבצן העיוור אמר, כל זמן העולם אינו עולה אצלי כערף עין, כי אני נמצא לפני הזמן בכלל. אני עוד יותר זקן, אני עוד אין לי הוויה, אני עוד בכלל מחוץ למקום, מחוץ לזמן בכלל נמצא. ואחר כך הקבצן אחר אמר, אני בכלל מחוץ למקום, אני עוד לפני, אני זקן, זקן. הכוונה זקן, מה הכוונה זקן? מחובר לאחדות. כי האחדות היא כביכול זקנה. למה האחדות נזכנה? כי יש לנו את האחדות, שזה הדבר הראשון, ואחר כך יש לנו את הנפרדות, את המקום, את הזמן, את הרצונות, את ההתהוויות, כל הישויות. וזקן פירושו שהוא מחובר לפנימיות שלו, מחובר לרצון הראשון, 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 הראשון של עצמו. הוא מחובר לסיבה הראשונה, הראשונה, הראשונה שלפני הסיבה הראשונה. הוא מחובר לאלוהים, הראשון, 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 הראשון שברא את אלוהים, הראשון שברא, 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 עד אינסוף, מחובר לשם, הוא מאוד זקן. זקן הכוונה מחובר לנקודת ההתחלה, זה הכוונה זקן. מחובר לשורש, מחובר לשורש של הזמן, נמצא לפני הזמן, בשורש של הזמן. ולכן הוא אמר, כל זמן העולם אינו עולה אצלי כערף עין. ומה הוא ברך אותם? אני מברך אותם שתהיו זקנים כמוני. הוא אומר אותם שתהיו זקנים כמוני. כמובן הזקן הבין מה זה להיות זקנים כמוני, כן? הם עוד לא הבינו, מה זה אומר שתהיו זקנים כמוני? מה זה אומר? מה הכוונה שנהיה זקנים כמוך? איך נהיה זקנים כמוך? מי אמר שנהיה זקנים כמוך? איך? מה זה אומר? לא הבינו. אבל אמר, אני מברך שתהיו זקנים כמוני. והשאיר להם עוד לחם לאכול, ואנחנו... מה זאת אומרת? ואז הזקן הזה השאיר להם עוד קצת לחם לאכול, ואנחנו הכוונה נתן להם עוד קצת שכל, נתן להם תובנו, נתן להם עצות, והלך. זה, עוד פעם, זה האינטראקציה של האדם עם השכל האמיתי. ופתאום באמצע החיים שלו הוא הולך ליבוד ביער, מחפש את עצמו, כן? פתאום פוגש איזה זקן, כאילו פוגש איזה משהו כזה, שמתחיל להביא לו עצות, עצות, ואז הוא חושב, ואז אינסטנקטיבית הוא אומר, רגע, הבן אדם הזה הוא בכלל קבצן, ואם הוא מתאמץ עוד טיפה, הוא אומר, הבן אדם הזה לא רק שהוא קבצן, לא רק שהוא עני, לא רק שהוא נחות, הוא עוד בכלל קבצן עיוור, הוא עוד בכלל לא רואה בכלל מה קורה איתו, כן? ואז הוא כאילו אחר כך מתרחק, ואז נשאר אצלו עוד קצת לחם לאכול ואנחנו לא יודע, ואז נשאר אצלך קצת עצות, עצות כיווני חשיבה ממה ששמעתם אותו זקן. והבינו אלו אבנים, כי השם יתברך השגיח עליהם והזמין להם בית לעיוור בכאן ניתן להם אוכל. אבל כבר אז אותם ילדים, כי רבי נחמן אמר, למרות שהם היו קטנים אבל הם היו חכמים, הם הבינו שזה לא השורים, זה לא במקרה. יכול להיות שזה במקרה, כן? אבל אמינו זה לא במקרה. למרות שיש פה גם סוג של משאלת לב, הם רצו לחשוב שזה לא במקרה, אז הם חשבו שזה לא במקרה. כי מה זה מקרה? מי החליט שזה מקרה? אולי זה לא מקרה, אולי זה כן מקרה, זה שאלה אחרת. אבל בכל מקרה, הכוונה היא שהם חשו בתוכם
שהקבוצן העיוור הזה, הקבוצן העיוור, השכל הזה, שנראה לנו כזה קצת מוזר, חשוד, suspicious, כאילו מוזר כזה, משהו פה פישי, משהו פה מצריך, משהו פה לא הגיוני, סתירות, פרדוקסים, דברים מוזרים, משהו פה לא הגיוני. אבל הם קלטו שיש פה איזה השגחה, יש פה איזה עניין, הזמין להם קבצן עיוור מכאן כדי ליתן להם אוכל. אמרו, רגע, זה אלוהים, כאילו זה הטוב, ההשגחה, המסובב, אז נתן לנו פה את הקבצן העיוור שייתן לנו אוכל, שיעזור לנו פה ב... אמרו שזה לא סתם, זה לא איזה נוכל, הבינו, יש פה איזה משהו, יש פה איזה השגחה בעניין הזה. אחר כך, אוקיי, והלך לו, הקבצן. אחר כך קלה אצלם הלחם. נגמר להם הלחם. מה זאת אומרת נגמר להם הלחם? הכוונה הם השתמשו בעצות של אותו חכם, ונגמר להם הלחם. והעצות האלה לא עובדות יותר. למה לא עובדות יותר? כי יש עומק של עצות. בעצות יש עומק. אז הם לקחו את העצות ברמת עומק מסוימת, והשתמשו, ונגמר להם הלחם. מה זאת אומרת נגמר להם הלחם? הם לא הצליחו להחיות את עצמם עוד פעם, כי יש בעולם הרבה תובנות, יש בעולם הרבה תובנות, אבל שום תובנה בעולם, אין שום תובנה בעולם, מכל סוג שהוא, יהדות, נצרות, אסלאם, בודהיזם, אתאיזם, מה שאתם רוצים, אין שום שכל בעולם שיכול לתת לך חוויית התחדשות 24 שעות ביומה ללא הפסקה. אין דבר כזה. אין דבר כזה. מדיטציה, יהדות, תיארה רוחנית, קבלה, מה שאתה רוצה, כן? הכל. נותן לך אוכל, נותן לך חיות, כיף. אבל בשלב כלשהו נגמר עליכם. בשלב כלשהו אתה קולט. עזוב, זה לא זה, משהו פה חסר. עכשיו, הכסילים שהולכים בקצב צו, הם לא קולטים שהם הולכים אל התהום. הם לא קולטים, הם בדרך אל התהום, הם לא קולטים שהם בדרך אל התהום. אבל החכם שהוא רץ מהר, רץ, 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 וישר מגיע לסוף ואומר, הגעתי לתהום, אני חייב ללכת למצוא מקום אחר. זאת אומרת, מה אני בא לומר? הרבה אנשים, לדוגמה, יש בעולם שלנו חוזרים בתשובה, חוזרים בשאלה. נהיים דתיים, נהיים חילונים, כן? הרבה אנשים חילונים שחזרו בתשובה במרכאות, והפכו להיות דתיים, למה במרכאות? כי הם לא באמת חזרו בשאלה. הם עכשיו כופרים מסוג אחר, חילונים מסוג אחר, משוגעים מסוג אחר. הם אומרים שהם חווים הערה רוחנית, והתעלות, והתרגשות, ומספרים לך איזה יפה, איזה חיים יפים, כמה טוב לנו בדת. אבל חכו, לאט לאט, לאט לאט לאט, הדרך לגיהנום רצופה בכוונות טובות, לאט לאט. מי שילך בכל כוחו עד הסוף עם הדת היהודית, ייגמר לו הלחם לאכול. הוא יראה בסופו של דבר שהוא כבר לא יכול יותר להחיות את עצמו. ואני אישית יודע את זה מכל מיני רבנים כאלה ואחרים שבאים אליי ואומרים, תקשיב, לא מסוגלים לאכול את עצמנו, אנחנו כבר נמצאים ברוטינה הרגילה, הגמרא, הדברים האלה כבר לא... משהו פה חסר בסיפור, כמו הסיפור על הרב, והבן היחיד, הוא למד כל התורה, הגמרא וזה, כן, אבל משהו חסר מפה, משהו חסר בסיפור. עכשיו גם הברסלבים לדוגמה, אז מה הם אומרים? טוב, אז תתקרב לצדיק האמת, ואז הם מרגישים חיות וכו' וכו' וכו'. נראו אותם שיקרמו את העצות של רבי נחמן, וגם אז ידומר להם עליכם. הם יראו, רגע, עם כל העצות, כפי שבאמת, יש הרבה אנשים שאחרי 10-20 שנה שהם מקיימים את העצות של רבי נחמן, מגלים שוואלה, זה לא עובד העצות האלה, לא עובד. זה נקרא נגמר עליכם. עכשיו כמובן, ויש גם את התהליך ההפוך. שאנשים נגיד דתיים הופכים להיות חילוניים, ואז הם מגלים את העולם, וחיים טוב, ואיזה כיף, ויש לנו עולם, ומותר לנו לעשות מה שאנחנו רוצים, ומרגישים חופש. אבל, לאט לאט, תתקדמו בעולם הזה עוד ועוד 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 ועוד, תתחילו להגיע לשלבים המתקדמים של העולם, תתחילו לגלות את הריקנות. תגלו שגם העולם הזה של החילונים, גם לא מציאה גדולה. מה יש פה? מה יש פה? אתה חי, מתאמץ וזה בסוף מת. מה העניין? לא, החיים מאוד מוזרים, כן? אתם אנשים, בגלל שהם טיפשים, אומרים, מה הוא מדבר על יד? הוא טיפש, מה, הוא לא יודע איזה הנאות יש פה, איזה זה? כן, הם עדיין בשכל הקטן מתלהבים את ג'וקים, מלסוף גולות. בסדר, תתלהם, יום אחד תקבל שכל, תבין שזה משעמם. ואחר כך אתה תחפש, ואחר כך תמצא את החיים הטובים באמת, כן?
בכל מקרה, הלחם בסופו של דבר נגמר. אני רק אחדד לגבי עניין הקודם. העצות של רבי נחמן, או העצות של מצד האמת האמיתית, אם הם היו ניצחים,